דוקטור אל פיקר הוא סיים לא מזמן פוסט דוקטורט ב-NYU, הגיע לנו פה, הוא מרצה פה במחלקה ללימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה בבר אילן. הוא פרסם מאמרים רבים שעוסקים בעלייה בשנות ה-50, פיזור אוכלוסייה, עדתיות וחינוך, וספרו עולים במשורה, שם נהדר, על מדיניות העלייה של ישראל כלפי יהודי צפון אפריקה, עתיד לצאת בהוצאת מכון בן גוריון לחקר ישראל. הוא ירצה נושא ההרצאה, הארץ תהפך ללבנט, החרדה הדמוגרפית ומדיניות העלייה הסלקטיבית. בבקשה. רגע, נזכרתי שיש לי גם מצגת. הפצועים, אתם רוצים לראות את המצגת. טוב, אני... חלק מהמרכיבים של הזהות שלי זה שאני מרגיש פה היסטוריון יחיד בין סוציולוגיה לאנשי מדעי המדינה, אבל שזהות ישראלית, לא הופעתי בפוסטר כי היה צריך להיות לי מילואים שזה, אבל הזהות הישראלית משתנה, אז המילואים התקצרו ביומיים ואני בכל זאת פה. הנושא שאני מדבר עליו הוא באמת לא עוסק במי הוא ישראלי, אלא מי רצו היסטורית שיהיה ישראלי. כלומר, כשדיברו על מדיניות עלייה, איזה דמויות, מי היו הטיפוסים שאנשים שישבו באיזשהו מקום על השלטר או על הברז של מי יעלה ומי לא יעלה, רצו שיהיה ישראלי. אני רגע שאני אוכל. אוקיי. השאלה של מי אנחנו רוצים שיעלה ומי אנחנו רוצים שיעלה, הוא בעצם ראשיתו ממי, ראשית הציונות, כבר אחד העם, מלא ביקורת, על עולי העלייה הראשונה וההתנהגות שלהם, ובעצם הוא אומר, תשמעו, מי שצריך לעלות לארץ הם דמויות מופת, הם אנשים שעברו הכשרת לבבות, אלה אנשים, אלה בני עלייה. לא כל אחד מן הראוי שיעלה לארץ. גם תנועות אחרות כמו תנועת הפועלים וכולי, היה להם איזשהו דימוי אידיאולוגי, מהי ישראל הרצויה בעיניהם, והדבר מאוד השפיע על מי הם בחרו שיעלה, ובמסורת הציונית, יש בהחלט תפיסה מאוד מאוד עמוקה של העולה החלוץ שעובר תהליך הכשרה ארוך, שהוא לא רק הכשרה חקלאית וכלכלית אלא גם הכשרה אידיאולוגית, רק אחרי הטרנספורמציה לכיוון היהודי החדש זכאי המועמד לעלייה להגיע לארץ. מדינת ישראל עם תפיסתה את מהותה ותפקיד העלייה, אנחנו לכאורה היינו מצפים שהתפיסה של מי זכאי לעלות ומי לא זכאי לעלות תהיה שונה. דיבר אלחנן קודם על אותם, אני קורא להם יהודים בני דת מוסקבה, כלומר העולים שהם יהודים על פי החברה אבל הם לא יהודים על פי ההלכה, שהם גם כן נכנסים לתוך הקטגוריה, והשאלה היא באמת איזה יהודים יכלו להיכנס לארץ לאחר קום המדינה. כאן אנחנו צריכים להבחין בשאלה אחת מרכזית, זה בשביל מה? מה המטרה של העלייה לארץ? ואני ככה עוסק בשני תחומים, אני רואה שפה אין פה יותר מדי הנפשה. מי זה האופיס 2003? בכל מקרה, אנחנו רואים שיש שני מטרות מרכזיות שבשבילם מתקיימת עלייה. האחת הייתה הצלה. כלומר, יש יהודים מסכנים, נרדפים, הם חייבים למצוא מקום מקלט, ולכן העלייה בעצם מאפשרת להם מקום מקלט, ואפשר לראות למשל בעיני הרצל, זאת מטרתה של העלייה. כלומר, יהודים הם נרדפים, צריך למצוא להם מקום. אבל בעיני הרבה מאוד הוגים ציונים, המטרה של העלייה לארץ היא אחרת לגמרי, ואני נרפל לתחת הכותרת בניין. מי שעולה לארץ נועד לבנות כאן חברה חדשה, מדינה חדשה, כלכלה חדשה, ולכן בעצם, אם תרצו, המסקנות שנגזרות משני המטרות השונות של העלייה, הן שונות. האחת דורשת בעצם עלייה לכל מי שרוצה, לכל מי שצריך, ואם צריך זאת תהיה עלייה המונית. זאת התפיסה של ההצלה. התפיסה של הבניין אומרת, אנחנו מעלים את מי שתורם לבניין. אם אנחנו נעלה את כל מי שרוצה, אנחנו נהפוך את הארץ לבית חולים או לבית סוהר או לכל מי שרוצה, אנחנו לא תורמים את מי שאיננו עוזר לבניין. אנחנו רוצים אנשים חלוצים והתפיסה המוזמת, ולכן העלייה צריכה להיות מהבחינה הזאת סלקטיבית. הדילמה הזאת בין עלייה המונית לעלייה סלקטיבית מאפיינת באמת את הדיון על עלייה לכל אורך היישוב, ובשלב מסוים
אנחנו נראה בו מהפך. אבל מעבר לדילמה הזאת הכללית, האם עלייה צריכה להיות הומנית או עלייה סלקטיבית, ישנה קבוצה אחת של יהודים שעצם השאלה אם הם צריכים להיות מועמדים לעלייה, עלתה לא מעט לדיון בהגות הציונית, וכאן אני מדבר על עולי ארצות האסלאם. כדי לה, אני רק ככה יצטט ציטוט אחד של ארתור רופין, שממש ישב על ההריסה של המפעל הציוני, והיה ראש המשרד הארץ ישראלי, וגם ראה את עצמו כסוציולוג. אני חושב שגם היה כזה. כן? והוא כותב שיהודי המזרח, המדרגה הרוחנית התרבותית, שיהודים הללו עומדים עליה היא כל כך פחותה, עד שכניסה המונית גדולה מהם הייתה גורמת להשפיל את המצב הכלכלי של הסביבה היהודית והתרבותית בארץ. ולפיכך עדיין צריך עיון גדול עם כניסה כזו רצויה. ואנחנו בהחלט רואים מראשית הציונים, לפני העליות הציוניות, ודאי לפני המעורבות של הציונות המאורגנת והעלייה, חלק ניכר מעולים לארץ באים מארצות המזרח התיכון וצפון אפריקה, הרי שברגע שיש מעורבות יותר אינטנסיבית של התנועה הציונית בעלייה, כמעט ואין יותר עלייה מארצות האסלאם. כמה ארצות פה הבוקר, אני כדי להרים מה באמת לדעתי הניתוח הנכון של היחס ליהודי ארצות האסלאם בתוך הציונות, אנחנו צריכים בעצם ללבוש משקפיים שמאפשרים לנו לראות את המציאות באופן תלת-ממדי או דו-ממדי, שיש לנו עין אחת אדומה ועין אחת כחולה. המציאות שבה יש יחסי קרבה וריחוק. היבט אחד שמשפיע על יחסי יהודי האסלאם הוא המורשת הקולוניאלית, שהוא לא המצאה יהודית ולא המצאה ציונית ולא המצאה ישראלית, אלא תודעה אירופית שרואה בעובדה שילידי אירופה הם מתורבתים יותר, נאורים יותר וכמובן גם חזקים יותר ושולטים על כל העולם, הצדקה לזה שתרבותם היא התרבות הנכונה, ויש לנו כאן איזושהי היררכיה שבמקום אחד נמצאים בני תרבות אירופה, זה לא חייב להיות דווקא בני אירופה, ויש עמדות שונות עד כמה אפשר להיכנס לתרבות הזאת, ומתחתיהם נמצאים הילידים, לא בהכרח אנשים שנולדו מחוץ לאירופה, אלא זה קטגוריה חברתית סוציולוגית. כן, והתמונה הזאת היא ממחישה היטב, האירופאי מתגלח והיליד מחזיק לו את המראה. זאת התמונה, אם תרצו, הקצת חד-ממדית, שדומה למה שמצייר אדוארד סעיד באוריינטליזם. המציאות היא קצת יותר מורכבת בהקשר הזה, ואם ניקח למשל את הסיפור היהודי, במקום איזשהו היררכיה עם שני שלבים, לדעתי יש לנו סוג של סולם, שבו כל קבוצה רואה את עצמה כקבוצה המאורה בתרבות האירופית, וממזרכת או מורידה תחתיה קבוצה אחרת, ואנחנו מכירים, וכבר כתבו על זה עזיזה קזום, ואמנון רז קרקוסקין ואחרים, על היחס של יוצאי מרכז אירופה אל האוסטיודן, הוא מהסוג הזה, ובתוך האוסטיודן יש לנו גם כן דירוג שבתחתיתם, לא נצטט כאן את גולדה הרומנים, אבל אנחנו עוברים את המתרס הקולוניאלי, ויש לנו כל מיני קבוצות שגם כן זכו לעצמם לכל מיני שמות, הבבלים, כן, יוצאי עיראק קראו לעצמם בארץ הבבלים כדי להבדיל את עצמם מהקורדים, ויוצאי, כן, תמיד שואלים מרוקאי מאיפה אתה, והתשובה היא מדרום צרפת, כדי להבדיל את עצמם מהשלוחים, כלומר מתושבי הכפרים שהם לא מספיק זה, ובעצם יש לנו פה סולם של יחסים יותר מאשר איזשהו פירמידה עם שתי מדרגות. אבל זו רק עין אחת של היחסים, העין האחרת של והקריטריון פה בסולם הזה הוא כמה אתה אירופאי. ואף אחד בתקופה המודרנית ולא בתקופה הפוסט-מודרנית שבה אנחנו חיים, אף אחד לא יתווכח על הסולם, אלא כל אחד יתווכח על המיקום שלו או של קבוצתו בסולם. כלומר, אנשים לא אמרו, לא, אנחנו לא מקבלים שזהו סולם הערכים, אנשים אמרו, לא, אתם טועים, אנחנו בעיראק היינו הרבה יותר מחונכים. אנחנו במרוקו היינו חניכי התרבות הצרפתית. בעצם ההסכמה על העיקרון של הסולם ורק ויכוח על המקום הספציפי של הקבוצה שאתה שייך אליה. העין השנייה שבה צריך להתבונן על מערכת היחסים הזאת היא העין של הסדר הלאומי או האתוס הלאומי שאומרת, תראו, כל ההבדלים בני הלאום הם משניים. יש לנו בגרמניה קפיטליסטים וסוציאליסטים, ויש לנו בצרפת פרוטסטנטים וקתולים, ויש לנו באיטליה צפונים ודרומים, אבל מה שחשוב זו הזהות הלאומית, ובהקשר של התפיסה הציונית, אם קודם היה לנו סולם, יש לנו כאן סירה, וכולנו בסירה אחת, והקריטריון שמגדיר אותנו הוא בעצם שכולנו יהודים.
ואז בלבישה, אם אנחנו לובשים את שני הסדרים האלה, הסדר הלאומי והסדר הקולוניאלי, ואני מצטט כאן את ירון צור, מתקיימים במקביל. זה לא שיש כאלה ויש כאלה, אלא המציאות מתקיימת באותו זמן. ורק אם לובשים את המשקפיים עם שני הצבעים האלה, רואים את המציאות במורכבותה. עכשיו, אם אני אחזור לשני השאלות שהצגנו, אחת היא, האם עדיפה עלייה המונית או סלקטיבית, והשנייה, איך אנחנו מתייחסים לידי ארצות האסלאם, בעצם אם במהלך תקופת המנדט, המדיניות הציונית הקלאסית הייתה, אנחנו רוצים עלייה איטית, סלקטיבית, של מי שעבר טרנספורמציה, ואת יהודי ארצות האסלאם אנחנו משאירים כרגע בחוץ, בשנות ה-40 אנחנו, יש לנו מהפכים בשני התחומים האלה, פחות ברמה התודעתית, עוד לא מצליחים לבצע את זה, כי יש מדיניות בריטית שמגבילה את זה, והתפיסה הציונית עוברת לתפיסה של עלייה המונית, גם בגלל השואה, גם בגלל שברור שעניין רוב יהודי בארץ הוא עניין אקוטי, וזה לא משהו שלאורך דורות, אם לא יהיה רוב יהודי בארץ, המדינה תקום כמדינה דמוקרטית עם שני שליש ערבים ושליש יהודים, כמו ההצעה הבריטית בספר הלבן, ולכן חייבים להביא לעלייה המונית, וגם יש לנו מה שנקרא אוריינטציה מזרחית במדיניות העלייה, מתחילים לספור את יהודי ארצות האסלאם כמועמדים לעלייה, קודם כל, הם בכלל לא היו על הפרק, כעת, זה בולט בהרבה מאוד כתובים, הם חלק מהפרוגרמה הציונית שצריך להעלות אותם. עכשיו, המשמעות של הדבר הזה, או אם תרצו, שני העקרונות האלה, הם אלה שמובילים לעליית המונים, שבאמת מכפילה פה את היישוב, אבל אם תרצו, הסיבות שלא נקטו במיניות כזאת לפני כן, לא נעלמו מן העולם, ולכן, השאל פה מדויק שהיה עלייה המונית, המצוקה הפיזית והכלכלית שממנה רצו להימנע בתקופת המנדט עם עלייה המונית של אנשים שלא יכולים לעבוד או שזקוקים לאשפוז או שאין מקום מגורים עבורם, המצוקה הזאת היא אכן קיימת ובעצם היא הייתה בלתי נמנעת אם קיבלו הכרעה לעבור לעלייה המונית. השאלה השנייה שממנה רצו להימנע, אם נזכור את מה שרופין אמר, וזה השינוי של הצביון התרבותי. ואין ספק שההכרעה על האוריינטציה המזרחית גורמת לאיבוד הרוב האירופאי. עכשיו, כדי להבין למה, אפשר לראות בזה איזשהו בית קצת מתנשא, מה חשוב להם כל כך רוב אירופאי, חשוב להבין משהו אחד, וזה ההרכב הדמוגרפי של העם היהודי. אני שואל סטודנטים, מה אתם חושבים שהיה אחוז יהודי ארצות האסלאם, אני לא אוהב את הביטוי מזרחים, הוא ודאי לא נכון היסטורית עד שנות ה-60, מה אחוז יהודי ארצות האסלאם מקרב העם היהודי, כאן, וואה, נותנים לי, אני יודע, 30, 40, 50. המציאות היא שערב השואה, יהודי ארצות האסלאם, היוו 7% מהעם היהודי. אחרי השואה, יהודי ארצות האסלאם מהווים 12% מהעם היהודי. זה הרכב העם היהודי ב-1948, זה הרכב העלייה ב-1948. כלומר, לכמה אנשים מתפוצץ פה חלום בפרצוף? זה לא המדינה שהם ציפו לה. המדינה שהם ציפו לה היא מדינה שמייצגת את הדמוגרפיה של העם היהודי, ופתאום אנחנו רואים פה מדינה שמייצגת את האוכלוסייה הכי שולית, הכי נחותה, שמגיעה בהמוניה, שאף אחד לא חיכה לה, והיא פתאום מציפה את חופנו. אני מביא פה המון ציטוטים ואני לא אקרא בהם, אבל אין ספק שיש כאן חרדה דמוגרפית. אם, אני קורא לחרדה הדמוגרפית השנייה, כי אם תרצו, כל מדיניות העלייה נובעת מחרדה דמוגרפית שלא יהיה כאן מספיק יהודים, שיהיה כאן סיבוב שני מערבים, יש כאן רק 600,000, 700,000, וחשוב להביא את יהודי ארצות האסלאם, אבל ברגע שמגיעים כל העולים האלה, קיימת חרדה דמוגרפית שנייה, איך תראה דמותה של המדינה, ובן גוריון מדבר על צביונו של היישוב ייפגע, לבון מדבר על עם לבנטיני, שנאבדת, כן, את צלם דמות האלוהים של תנועת העבודה. ואני מביא פה עוד ציטוט סתם, איש עמך, גויס למילואים, משרת במעברה ואומר, כמה, כל מה חברה יש בה חלעת, יש בה אחוז, האחוז הזה הוא ענק, אנחנו נשתף בשיטפון הזה של האנשים האלה, ודי ברור שהכוונה שלהם לא חסרת צבע, לא הכוונה היא גם לעולים, אצלי יש 8. אלא בהחלט הכוונה היא לעולים מארצות האסלאם. ומי שעמד ככה ממש על השיבר של, לא השיבר של העלייה, אבל
נדבר בשפה מאוד דומה, ואני לא אקרא, אבל הביטוי לבנטיני כל הזמן חוזר ככה, והחשש הגדול זה לא רק מה שקורה, אלא מה המשמעות של זה? בסופו של דבר רוב העם היהודי לא נמצא בישראל, התפיסה היא שרוב העם היהודי יגיע לישראל, אבל אם זאת תהיה דמותה של ישראל, מי כבר יגיע? החלק המערבי של עמנו כבר לא יגיע אם זאת תהיה דמותה של ישראל, ומדיניות שננקטת החל מ-1951, שנקראת מדיניות העלייה הסלקטיבית, מגבילה את העלייה על פי עקרונות של גיל ומצב רפואי, נותנת עדפה לחלוצים לעליית הנוער, ואפילו שלא אומרים את זה בשום שלב בהחלטות הפורמליות, תמיד יש לנו פער בין הרטוריקה לבין ההחלטות הלא פורמליות, די ברור שהמדינה הזאת מיועדת לקהילה שהיא כרגע על מזוודות ומיועדת לעלות, זו קהילה העלייה מצפון אפריקה. עכשיו, מה ניסו בעצם להשיג בדבר הזה? אז רוב המחקר, רוב הדיון אומר, זה העניין כלכלי, המדינה עמדה בפני קריסה, מה שנכון, לא הייתה אפשרות להעלות ולהמשיך עוד בלי סוף, נגמרה סדרה שלמה של מצבי חירום, כי ברגע שהייתה עלייה ענקית מעיראק, והמדינה הייתה בפני קריסה, אם תרצו, האמבטיה הייתה מלאה, אבל אמרו להם, שמו, אם לא מוצאים עכשיו 100,000 יהודים מעיראק, הם נשארים שם וזורקים אותם למדבר, אז המדינה בסופו של דבר, אחרי הרבה התלבטויות, בסופו של דבר, שולח חצי מטוסים, ועושה פינוי אווירי במבצע כמעט צבאי, ומעבירה אלפי, מעבירה 30,000 איש בחודש. 30,000 איש בחודש, זאת אומרת, 1,000 איש נוחתים כל יום בשדה התעופה. מדובר בסדר גודל ענק למדינה שכבר מלאה את גדותיה. אבל נגמרו מקרי החירום, יהודי צפון אפריקה חיים יחסית בביטחון, ולכן אפשר להשעות את עלייתם. היה גם יתרון להביא לבנייה כלכלית בעזרת הפניית היישובים לחקלאים, אבל בעיקר היה כאן מניע, לא בעיקר, אלא לא פחות מזה היה מניע תרבותי, שאמר אנחנו יכולים לבצע טרנספורמציה תרבותית בעולים אם נדאג מי יבוא לכאן. כמו שאמר ראש מחלקת עליית הנוער, אם נעלה את החלק הצעיר, נטפל בו, נלמד אותו, כלומר, נשכנז אותו. אם לא, הארץ תטבע בים של לבנטיניות. כן? ולכן המדינה הזאת שמביאים את הצעירים, אבל משאירים את המבוגרים שם, מה שאגב יושם בפועל, יעזור לנו בתהליך של קליטת העלייה, ובאמת המספרים המשמעותיים, שני שליש מהעולים נפסלים בהתחלה, מאוחר יותר כאשר המצב בצפון אפריקה מחמיר, נפסלים רק שליש מהעולים, אבל עדיין כמות גדולה מאוד של עולים נפסלים, כאשר המצב בצפון אפריקה משתנה, היהודים חוששים לשלומם, המדינות האלה מתקרבות לעצמאות, והעולים בכל זאת מושים, נדחים, נשלחים לפריפריה, ואם אין בתים בפריפריה אז לא מעלים עוד אנשים, ובסופו של דבר, כאשר ממשלת מרוקו סוגרת את השערים, 100,000 איש שכבר נרשמו לעלייה, נשארים שם. פחות או יותר באותו זמן, הפתעה, שערי מזרח אירופה נפתחים. גומולקה עולה לשלטון בפולין, יש מרד בהונגריה, כל מיני סיבות מביאות, לא כך ידוע, אבל בשנים 56-58 יש כאן 70,000 עולים ממזרח אירופה, זה חדש, מאז בעצם קום המדינה, רוב העלייה מארצות האסלאם, ופתאום סוף סוף יש כאן עלייה ממזרח אירופה, ובידי האנשים שקיוו פה למשהו אחר, ברור שצריך לשנות את המדיניות, העולים ממזרח אירופה לא נשלחים לפריפריה, הם לא נשלחים למעברות, והדבר מעורר תרעומת, כי בחלק מהמעברות העולים מצפון אפריקה מועסקים בבנייה של בתים, ואומרים להם, אתם תיכנסו לבתים האלה, ואז שולחים לאותם מקומות עולים ממזרח אירופה, והם נכנסים לאותם בתים, ובין גו, אף אחד, כלומר, בעיתונות, בכנסת מכחישים, אבל בדיונים סגורים אומרים, תראו, יש פה אפליה, אבל אפליה מוכרחת. ואיך מנמקים כאן את האפליה הזאת? החשש הגדול הוא שיהודי מזרח אירופה ירדו מהארץ. ואומר בן גוריון, זו עלייה שאין לה שום, זה לא אין לה שום ארץ ללכת. הם יכולים לבוא לפה והם יכולים ללכת. אם יבואו יהודי פולין והתייאשו, לא יבואו יהודי פולין. ובשבילנו זה לא רק יהדות פולין, אלא סיכוי ליהודי רוסיה. ואומר שזר, שהיה דווקא מאנשים עם גישה הרבה יותר משלבת כלפי יהודי ארצות האסלאם, אנחנו צריכים להכניס שינוי בכל מערכת היישוב אצלנו, אלמנטים אחרים. ונחום גולדמן, שהיה יותר בוטה, אמר, שוב נוכל להיות מה שחלמנו להיות פעם. כלומר, אין ספק שזהות תרבותית מאוד משפיעה על מדיניות של עלייה, והסיבה שבה עולים מסוימים נדחים, מושים, נובעת מהצביון התרבותי שרוצים להשיג כלפיהם. עכשיו, זה רק חלק מהעניין, כי ברגע שיש מצוקה אמיתית, נלך למקום אחר, העדפה של קבוצה אתנית על פני אחרת
הליך ידוע, בארצות הברית ב-1882 אוסרים על סינים להגיע. ובשלב מסוים חוקי הגירה יותר ידועים, אנחנו מתעסקים רק איתם בדרך כלל בלימודי ההיסטוריה, זה שאוסרים או מגבילים מאוד את ההגירה ממזרח ודרום אירופה בשנות ה-20 של המאה ה-20. אוסטרליה, ארגנטינה, כל מדינת הגירה בשלב מסוים מגבשת חוקים שהמטרה שלהם היא לא רק כלכלית, אלא המטרה שלהם היא לשמור על איזשהו צביון קתולי, לבן, פרוטסטנטי, you name it. במדינות כמו מדינת ישראל, שמדינות שיבה, גרמניה, יוון, ארמניה, התפיסה היא שהן מונעות מקבוצה אחת לצורך העניין ערבים או זה, והן מעדיפות קבוצה אחרת כדי לשמר את אותו צביון, כן, יש עלייה יהודית כדי לשמר את הצביון היהודי, אבל היא לא מפלה בין יהודי ליהודי אחר בעלייה, ואת הקליטה זה בדרך כלל סיפור אחר. הסיפור של עלייה סלקטיבית מראה שגם בעניין של עלייה התקיימה מדיניות שהפלטה כדי לשמר צביון יותר אירופאי, יותר אשכנזי, יותר מערבי, שוב במגבלות. העיקרון של ההצלה הוא בונטון, מסיים במשפט אחרון, העיקרון של ההצלה הוא בונטון הכרחי במסורת הציונית אם תרצו, וברגע שיש מצוקה אמיתית, אז למרות שזה לא מסתדר עם שום צביון, בסופו של דבר מתקבלת הכרעה להביא אותם, אם תרצו, הרטוריקה השוויונית, הכלל יהודית מכריעה את התפיסות של המורשת הקולוניאלית. אני חושב שהדוגמה אולי הכי בולטת זה סיפור מבצע שלמה. מאתיופיה לא היה כאן שום יתרון כלכלי, לא היה כאן, אלא בהחלט שינה את הצביון, ומדינת ישראל משקיעה כספים, שולחת צבא וכו', כדי לבצע את העניין הזה. תודה רבה. נשאר זמן לשאלות. אנחנו נאסוף 4 שאלות. האם יש שאלות? נתחיל מזה. מישהו רוצה לשאול שאלה? הבינו הכל, מצוין. אני רוצה להודות למארגני... שאלות בכלל? כן, שאלות בכלל, יש שאלות. אפרים, בבקשה. לגבי ההצעה לפתרון הבעיה של הגיור, הייתי רוצה לדעת אם זה כל כך טוב. למה אתה לא ישיב? לא חשב את זה עליהם. יש עוד שאלה נוספת? אוקיי, אז חנן, בוא. איפה אתה רוצה? אני חושב שזה מתקשר בדיוק להרצאה של דוקטור אבי פיקר בנושא של איך תראה החברה בישראל. ובהקשר הזה, אם דיברנו על דמוגרפיה, אז בעצם העלייה מברית המועצות זה משהו שמחזק את זהות החילונית במדינה, וכמה שאפשר לסנדל את זה, כך יוטב מהפרספקטיבה של הרב אלישיב. אני מרחק מהמיקרופון. בסדר? להתרחוק מהמיקרופון. לא, אתה הצעת... נכון, אני אומר, יש לו אינטרס. האינטרס הוא להחליש את ה... את היהדות החילונית, ולכן למה אין לו עניין בכל העניין, אז זה בכלל לא שאלה על האגף של הרב אלישיב. זה בסדר. אתה הצעת הפתרון של קביל או לא קביל? קביל למי? בדיוק. נכון. חברה ישראלית של ימינו בעוד 20 שנה. מה? מי יקבל את זה? בחברה הישראלית של ימינו בעוד 20 שנה? כל מי שלא בתוך המסגרת של הרב אלישיב. אם אתה חושב שכל החברה הישראלית זה יהיה הרב אלישיב, בסדר, כנראה אנחנו לא... זה עלייה שהרב אלישיב רוצה. כן, טוב, בסדר. אוקיי, אלחנן, תודה. שאלה, אני רוצה לפנות שאלה קצרה לשלומי. האם הדגל שלך אין בו הטיה שהולכת לכיוון האירופאי, ואיפה המקרה של יהודי ארצות האסלאם בסיפור הזה? מתחבר פה להרצאה של אבי. אז כשמדברים על ישראל, אז אין באמת הבחנה, למרות שנכון, אוקיי, במחקר לרוב מדובר על התרבויות של יוצאי ארצות האסלאם כיותר מסורתיות, מצד שני גם פחות מקפידות, אבל בהיבט של מדידת חילוניות אין כל כך התייחסות ליוצאי ארצות האסלאם או לארצות או לאירופה. ההבחנה שהיא קיימת ויותר בעיניי רלוונטית היא כאן ההבחנה בין חילוניות אוניברסלית, כללית, שלפי החילוני אידיאולוגי בישראל
מאוד דומה בסל הערכים שלו לחילוני אידיאולוגי בכל מדינה אחרת, ולהיבט הפרטיקולרי הישראלי, של ההיבט של התרבות היהודית, של לקיחת חלק בתרבות היהודית. חלק מהארגונים והעמותות שאני מתעסק במחקר, הגדרתי איזה שהם אשכולות של פעילות של הארגונים, אז יש איזה אשכול אחד שהוא מעניין, שכל כולו עניין בתרבות היהודית. בכך נכללות המדרשות החילוניות וכל הקבוצות שעוסקות למשל בתקסים, תקסים מסורתיים, בהתאמה לכל דורש, מכיוון חילוני ותוך פתיחות ושחרור, לא רק רפורמים אלא מעבר, זאת אומרת אנחנו כחילונים רוצים לקחת חלק בטקסים שיש בהם איזשהו היבט מסורתי, אבל תנו לנו את החופש שלנו להגדיר את זה איך שאנחנו רוצים, זאת הגישה שלהם. אז כאן ההבדל הוא המשמעותי בין חילוניות אוניברסלית לחילוניות בישראל, לחילוניות יהודית. כלומר ההיבט האתני לא בא אצלך? לא. לא, אבל מעניין לחשוב עליו, okay. לא חשבתי עליו. אני רק אזכיר ארגון okay. אחד שהוא מעניין בהקשר של ההרצאה של סימה. יש ארגון שמתעסק עם בדץ, יש לו איזו אובססיה על בדץ, אפשר גם להבין אני חושב, על העדה החרדית, והארגון שנקרא הקונים החופשיים. וכל העניין של הארגון הזה זה מאבק בהכשרי בדץ, המתווספים, המתיישבים על, בנוסף על הכשרות הרשמית של הרבנות. והטענה שלהם היא באמת שהכספים האלה של הכשרי בדת של העדה החרדית במיוחד הולכים בסוף לפעילות אלימה ולמאבק שלהם, זאת אומרת, הם ממש מחפשים בסופרים ומבדילים ועושים רשימות איזה מוצרים לא לקנות, איזה מוצרים כן לקנות, ופונים למסעדות ולמוסדות ציבור ומבקשים מהם, ויש, הם גם מראים דוגמאות של מוסדות ומסעדות שנמנעות מרכישת מוצרים בהכשר בדץ, באותה סיבה. שאלה אחרונה בבקשה. כן. גם לשלומי, אז אני מתעסקת בתחום הזה של חילוניות אוניברסליות. המרכזית הייתה לגבי זהות העם היהודי. אז מעניין שלא לסתור את ההזדמנות לשאור גם בהחלט, זה כן היה, זה כן התקיים, וכן, זה מרכיב נוסף. אני לקחתי רק את הקטע של ההיבט הליברלי, ההומניסטי, שמתחייב אם אנחנו מדברים על חילוניות אידיאולוגית. אבל היבט נוסף שהיה שם, זה באמת גישה רציונליסטית, ולא מתיישב ולא הולך בקנה אחד, כשמדובר על חילוניות אידיאולוגית, לא מתחברת לכך אמונה דתית והקשר יהודי, אם לזה התכוונת, יהודי במובן הדתי, אם לזה התכוונת, כן. אז באמת גם זה נמצא שם, שאותם, לא נקרא להם חילוניים, אותם צרכנים בשבת, נמצא, כן, שהם גם לוקחים חלק, כמובן, כידוע, אנחנו יודעים שהרוב החילוניים, למשל, גם צמים ביום כיפור, קוראים לעצמם חילוניים, ולוקחים חלק בפעילות דתית כזאת או אחרת, וכן, גם אלה שעושים את הקניות בשבת, נמצא שגם מהבחינה הזאת הם לא בדיוק חילוניים, ועל כך כותב סמילנסקי שחילוני, סליחה, שלא דתי, אפשר להיות מתוך נוחות, מתוך בורות, אבל כדי להיות חילוני, יש כאן בחירה, בחירה מודעת ובחירה שיש בה מחיר, יש לה מחיר והיא לא קשה, היא לא קלה, היא לא פשוטה, יש בה התמרדות מסוימת, ויש בה מין תפיסה כזאת שמתארים אותה במחקר כלקיחת חלק במחשבה פילוסופית, זאת אומרת, כאילו, הם לא חיים את החיים כלאחר יד, כמו החילוני של היום-יום, אלא חיים את החיים מתוך מחשבה אידיאולוגית, מתוך מחשבה פילוסופית של מה זה החילוניות. אוקיי. תודה רבה לכל המרצים. לפני שאנחנו מתפזרים, בבוקר הודו פה לוועדה המארגנת ולאנשים המארגנים, אני רוצה להודות ליוזם הכנס, פרופסור אפרים תבורי, על כנס מעלה ומעניין. ואנחנו נפגש בכנסים נוספים. תודה רבה.